יום מספר 9 היום, מאוד מאוחר בלילה. מחר בבוקר אני מלמדת וובינר, שבו אני נותנת ערך ומלמדת על נכסים דיגיטליים, ומלמדת מה אפשרי באינטרנט, בינה מלאכותית, איך להרוויח כסף, פרילנסריות, כל אפשרויות. אני מקווה שיהיה בסדר, זה פעם ראשונה שאני מעבירה וובינר בעברית, אז זה קצת מלחיץ אותי, אבל היה לי חשוב לעלות, לא לפספס יום, לעלות אליכם, לעדכן אתכם, שתראו איך זה נראה מאחורי הקלעים. מחר אולי אני ארחיב על בעצם מה זה משפך וובינר, לאן הוובינר יכול להוביל, יש כל מיני אפשרויות, מה האפשרויות שאני בחרתי כרגע. לדף הוובינר נכנסו 53 אנשים ונרשמו לוובינר 22. אני מניחה שאחוז מאוד קטן מהם יגיע. מקווה שכמה שיותר, שלחתי תזכורות, אני אשלח אותי תזכור בבוקר, אבל זה לא כזה משנה בסופו של דבר, מכיוון שתהיה הקלטה והיא תגיע למי שצריך, ואני מתכננת תוך זמן מאוד קצר שהוובינרים האלה יהפכו לחלק ממשפך שהוא evergreen, כלומר ירוק עד, שכל מי שירצה יוכל להיכנס לוובינר הזה, לצפות בו ולהעמיק את הקשר במידה והם רוצים להתקדם לכיוון המייקר ספייס או לכיוון אופציות אחרות שאני מעלה בסוף הוובינר. אז זהו, היום זה יהיה קצר, אנחנו לוקחים את הכלב להליכת לילה ונמשיך מחר. תאכלו לי בהצלחה, אני מאמינה שיהיה ממש בסדר. מקווה שמי שנרשם יבוא עם מחברת ועת וככה סקרנות ושאלות, כי יש הרבה מה ללמוד ויש לי הרבה מה ללמד. אז זהו, תודה שאתם פה איתי, ממשיכים לצפות ולעקוב יום מספר 9 ביומן הווידאו של המייקר ספייס. לילה טוב מישראל.